מילים שתמיד מותר לומר. כתבה ריקי זקן. יש מילים שמותר לומר אותן כל הזמן, כמו שלום חבר, אני שמח שאתה כאן. מותר לומר תודה 2,000 פעמים ביום. מותר לומר שיהיה לך יום נהדר. מותר לומר בבקשה ואין באדמה 1,000,000 פעמים ביממה. כי יש מילים שמותר לומר אותן כל הזמן, לי וגם לך, כמו בהצלחה. מותר לומר סליחה, מותר לומר מצטער 1,000 פעמים לחבר. מותר תמיד לומר אני מוותר. מותר לומר מהיום עד מחר אני אוהב אותך. מותר לומר מהבוקר עד הלילה שאתה נפלא. א', ב', ג', למתחילים. כתבה ריקי זקן. יש לי א', יש לי אהבה, יש לי. יש לי אור, יש לי. יש לי ארץ, יש לי. יש לי איחול, יש לי. יש לי אולי, יש לי. יש עם קמץ, אהבה שלי. יש אור עם חולה מלא, אור שלי. יש
יש עם סגול, ארץ שלי. יש אי עם חיריק, איחול שלי. יש הוא עם שורוק, אולי שלי. יש לי א' בכל הצלילים, יש לי א', א' שלי. יש לי בית. יש לי בא, בית שיש לי. יש לי בו, בוהן, יש לי. יש לי בית, בטן, יש לי. יש לי בי, פרקיים יש לי. יש לי בו, בובה, יש לי. יש בה, עם פתח, בית לי. יש בו, עם חולם חסר, בו אין לי. יש ב, עם סגול, בטן, לי. יש בי עם חיריק, ברכיים לי. יש בו עם קובוץ, בובה לי. יש לי בית בכל הצלילים, יש לי בית, בית שלי. יש לי גימל. יש לי גא, גדול אני. יש לי גו, גובר אני. יש לי גא, גבר, יש לי. Thank you.
יש לי גי. גינה. יש לי. יש לי גו. גוף. יש לי. יש גימל עם קמץ. גדול. אני. יש גימל עם חולה מלא. גוזר אני. יש גימל עם סגול. גבר שלי. יש גימל עם חיריק. גינה שלי. יש גימל עם שורוק. גוף שלי. יש לי גימל בכל הצלילים. יש לי גימל. גימל שלי. א' ב' רגשות. כתבה ריקי זקן. א' אהבה. ב' בגרות. ג' געגוע. ד' דאגה. ה' התלהבות. ו' ותרנות. ז' זעם. ח' חיבה. ט' טוב. יוד יאוש. כף כיף. למד לחץ. מם מבוכה. נון נקמה. סמך סקרנות. עין עצב. פה פחד. צדי ציפייה. קוף קנאה. רש רחמים. שין שמחה. תו תקווה. רגשות יורדים, רגשות עולים, ממש כמו גלים, ואנו
הדגים בים הרגשות מתגלגלים.